אתה יכול לסגור. וואו. בן אדם, בן אדם, היי, היי, הוא השתגע, באמת. שמע, נהג, נהג, תמשיך. זה גם לא טוב, תמשיך קצת, זה גם לא טוב. אל תעזוב אותו! אל תעזוב אותו! אל תעזוב אותו! אל תעזוב אותו! אני דרך הוא הרחוב הזה. שלוש ילדים שעברו לי חלוש יותר כחורית. בוא בוא! בוא בוא! בוא הנה! בוא הנה! בוא הנה! אל תעזוב אותו! אבא שלו בשלב! בוא עזב אותו! איזה רעות זה? שב שב. אני לא מאמין.
Нет, ты